ואנחנו נפתח בחלקת תעודות הערכה לשנת תשע"א, תעודת הצטיינות, ואחר כך נעבור לחלוקת פרס ברכה להצטיינות. הדבר הראשון, כנרת, כנרת לבבי. תעודת הערכה. הישגים בלימודים ראויים להערכה בשנת הלימודים. ועוד תעודת הערכה לגל, גל הבלגון. ותעודת ההצטיינות המחלקתית לאהוד אורלי. אני שמח להזמין את פרופסור נועה חזק ואת תפת ביג, שהשנה תקבל את פרס ברכה מטעם מאוד שמחה להיות כאן במקום הזה עם החברים היותר מבוגרים והיותר צעירים. הפגישה הזאת נעימה לי מאוד. אני שמחה מאוד שהזוכה השנה היא זוכה ולא זוכה, לפי למה. בשבוע שעבר נגרם לי ולחברותיי החוקרות הצעירות שיושבות איתי במטבח שלי וקוראות יחד בחבורה את עין הקורא, שהוא מעיין, המעיין האחרון מספר אלימה של רבי משה קורדוברו. והנה בשבוע שעבר את המעיין מוקדש לתורה. אז יש באמת, הוא מחולק לתמרים, שישה תמרים. כל אלימה מחולק למעיינות, המעיינות מחולקים לתמרים, והנה מעיין עין הקורא, המעיין ה-12 מתוך ספר אלימה, מחולק כפול לשישה תמרים. התמר השני עוסק באותיות. ואנחנו, כידוע, הוצאנו את המעיין הרביעי של אלימה, פה במסגרת של המחלקה שלנו, מעיין עין הקורא, המוקדש לשכינה. והנה המעיין השלישי שמוקדש לזעיר אנפין, לדמות הזכרית של עולם הספירות האלוהי, נקרא עין שמש, ממש בהתאם למימד הזכרי של זעיר אנפין. ומעיין עין יעקב, חשבנו אולי המעיין של יעקב, העין, אולי היא נקבית. מה מסתבר? פתאום בתמר השני של מעיין עין הקורא, באות עין, התברר שהדברים שונים לחלוטין, ובאמת השכינה, ככל שקורדוברו העריץ אותה, בכל זאת הוא לא זיכה אותה בשם ייחודי לנקבה. אז זה שאנחנו מעניקים היום פרס לאישה דווקא, זה כאילו תיקון של הקלקול של קורדוברו. מה הוא כותב על האות עין בין שאר הדברים? הוא מתבסס על הפסוק, וישקול ישראל בטח בדד, עין יעקב אל ארץ, דגן ותירוש. אבל הוא כותב כך, לשון עין, כן, האות עין, שיכולה הרי להתפרש גם כמעיין, גם כעין של שיעור הקומה האנושית. הוא כותב כך, לשון עין, שמורה שהיא לשון צפייה והשגחה, היינו התפארת, הוא המרכז של הדמות הזכרית של זעיר אנפין, היינו התפארת שנאמר בו עין יעקב על ארץ,
שהוא עין עליון, פקוחה על המלכות. זאת אומרת, העין היא בכל זאת של דמות הזכר, והיא פקוחה על דמות הנקבה. כמובן לטובה, כמובן השגחה חיובית, ובכל זאת המעיין נקרא בשם זכרי ולא בשם נקבי. אני שמחה מאוד להעניק פרס לתלמידה מצטיינת, אמא צעירה לתינוקת בשם רועי, ואני גם שמחה שהלימודים שלה מורכבים מן הלימודים של החוג לספרות, המחלקה לספרות והמחלקה למחשבת ישראל, אולי נגיד את זה בסדר הפוך, המחלקה למחשבת ישראל והמחלקה לספרות. בכל אופן, כל ותיקינו, ותיקי המרצים, איכשהו הלימודים שלהם היו משולבים באותו אופן. גם פרופסור יעקב בלישטיין, גם פרופסור זאב גריס וגם אני. שלמדנו ל-BA, למדנו ספרות ומחשבת ישראל. מחשבת ישראל בעצם אז הייתה כלולה במידה מסוימת בתוך החוג לספרות. בכל אופן, הצירוף הזה הוא צירוף יפה ביותר. בהצלחה. יודעים היא בת שלמה, לא סתם. בת שלמה המלך. תודה רבה לברכה וברכה לתופעת ולשאר המצטיינים, ותודה שוב לכולם. זה לא האירוע האחרון של המחלקה, 12 ביוני, ערב לכבודו של ספרו של יונתן מאיר, רחובות הנהר, ושנה הבאה אני מניח שוב, פחות או יותר באותה עונת שנה, אנחנו נפגש לערב ברכה נוסף. אז ערב טוב לכולם, תודה.